גם אם כולם יהיו דתיים, אני וביתי נעבוד את השם. כך נהג לומר הרב מנחם פרומן זצ"ל, רבו לשעבר של היישוב תקוע שבגוש עציון. להיות דתי, כך אמר, זה להיות חייל, לעשות את שאומרים לך. אך להיות עבד השם, זו כבר רמה אחרת לגמרי. נוח היה דתי. השם אומר לו לבנות תיבה, אז הוא בונה תיבה. הוא לא עושה מאמץ לעודד אחרים לחזור בתשובה ולהינצל, וכמובן שגם לא מערער על עצם ההחלטה של הקדוש ברוך הוא להרוס את העולם. מנקודת מבטו, ההחלטה היא בידיים של הקדוש ברוך הוא בלבד, והוא כאן כדי לציית לה. אברהם לעומתו היה עבד השם. כשהשם ידע אותו על השמדת סדום הצפויה בשל מעשיהם הרעים, אברהם אינו צופה בזה מן הצד, אלא מנסה שוב ושוב לבדוק איך ואם ניתן לשנות את רוע הגזירה. אולי יש 50 צדיקים לתוך העיר ותסלח למקום עבורם, שואל אברהם את השם. אולי 45, אולי 40, 30, 20, 10 צדיקים. אילו נוח או כל דתי נורמלי אחר היה עד לסיטואציה, סביר שהיה חושב שמדובר כאן בחוסר אמונה. אפילו חוצפה להדגיע כך את הקדוש ברוך הוא שוב ושוב. אך אברהם אינו דתי נורמלי, הוא עבד השם. אברהם נאבק למען צדק ומשפט גם מול בני אדם וגם מול הקדוש ברוך הוא. חלילה לך, השופט כל הארץ לא יעשה משפט, שואל אברהם בענווה ובכבוד רב, אך בכל זאת שואל. אברהם חושב בעצמו מה נכון ומה לא, הוא אקטיבי, הוא יוצר את המציאות סביבו בהתאם למה שהוא מאמין שהיא צריכה להיות. כדברי רבי יהודה בבראשית רבה, למה נקרא אברהם העברי? כי כל העולם כולו מעבר אחד, והוא מעבר אחד. לא קל, אך זהו אברהם. עם ישראל נבחר להיות ממשיך דרכו של אברהם, לא של נוח. אולי זה מסביר במעט את התחושה שכאן כולם רוצים להיות מנהלים, מפקדים, מנהיגים. אולי גם את האופי היהודי-ישראלי שיש בו לפעמים הגדלת ראש, יזמות, ישירות, וכאן לעתים גם חוצפה, המסרבת לקבל את המציאות כמות שהיא, ונלחמת כדי לשנות אותה. ובכל זאת עולה השאלה, אם היה כל כך חשוב לקדוש ברוך הוא לברוא את העם היהודי, למה לא יצר אותו כבר מההתחלה, מאדם וחווה? למה היה צריך להמתין 2000 שנה עד אברהם? הקדוש ברוך הוא בורא עולם, בורא אנושות, לא עם ולא גזע. ולמה נברא אדם יחידי, אומרים לנו חז"ל, שלא יאמר אדם, אבא גדול מאביך. בניגוד לתורת הגזע שבנאציזם המאמינה כי ישנם גזעים שונים של אנושות טובים יותר ופחות, ביהדות ובעקבותיה גם בנצרות ובאסלאם, כל בני האדם נבראו בצלם אלוהים, ולכולנו יש זוג הורים אחד בלבד, אדם וחווה. מה שבעצם הופך את כולנו, כולל האויבים שלנו, למשפחה אחת גדולה. מטרת בני האדם בעולם היא לעשות טוב בין אדם לחברו, וליצור קשר בין אדם למקום. זו המטרה הבסיסית המשותפת לכלל בני אדם, אלא שלצערנו בני אדם לא עומדים בציפיות, עושים רע וממלאים את הארץ חמאס, כמו שניתן לראות בפרשת נוח. גוזלים, רוצחים, עובדים עבודה זרה ומנצלים את כוחם לרעה. הקדוש ברוך הוא מבין שכך לא ניתן להמשיך, כי יצירתו גורמת יותר נזק מתועלת. והוא מחליט להביא מבול ולהרוס את העולם. עם יציאת נוח ומשפחתו מהתיבה, השם קוראת ברית עם בני האדם ובעלי החיים, שלא יקראת כל בשר עוד ולא יהיה עוד מבול לשחט הארץ. הכל טוב ויפה, אולי אפילו מבטיח ומעודד, אבל מה לעשות שבני אדם ממשיכים לעשות רע? את העולם השם כבר לא יכול להרוס, שהרי קבל את עצמו בחבלי הברית. אך גם לתת למצב להמשיך כמו שהוא זה בלתי אפשרי. לעניות דעתי, בשלב זה נדמה שיש שינוי אסטרטגיה אלוהית בפעולתה בעולם. שינוי שבהמשך גם יוביל ליצירת עם ישראל. במקום להנחית הכל מלמעלה למטה, השם מחליט לעודד פעולה מלמטה למעלה. במקום תפיסת הכל או כלום, השם מחליט להתעלם מהרע לזמן מסוים, לזהות את הטוב, קטן ככל שיהיה, ולהתמקד בו,
להגדילו במעגלים ההולכים ומתרחבים בצורה דרגתית מלמטה למעלה. לשם כך הקדוש ברוך הוא בוחר באברהם, הבונה את ביתו יחד עם שרה כאנשים פרטיים, המתחילים להפיץ בעולם את הרעיון והמטרה בראשיתית של בני אדם, מוסר, צדק ומשפט בין אדם לחברו, ואמונה וחיבור עם בורא עולם. אברהם ושרה מנחילים ערכים אלו גם כלפי חוץ, וגם בתוך המשפחה, באמצעות בנם יצחק ונכדם יעקב, המרחיב את המעגל מאנשים פרטיים למשפחה הישראלית הראשונה, שהופכת בהמשך לעם במעמד הר סיני. אך לשם מה נוצר עם ישראל? לטובת מה קיבל את תפקידו היוקרתי כממלכת כהנים וגוי קדוש? כדי לטפוח לעצמנו על השכם? הרי זה לא ייתכן. שכתוב במפורש, לא מרובכם חשק השם בכם ויבחר בכם, כי אתם המעט מכל העמים. כלומר, זה לא משהו שתלוי בכם. אלא, כדי להמשיך את המעגלים ההולכים ומתרחבים, אותם התחילו אברהם ושרה, ולהחזיר את העולם לתיקונו הראשוני. לתקן עולם במלכות שדי, כפי שאנו אומרים מדי יום בתפילת עלינו לשבח. אם נתמצת את התפתחות יצירתו של העם היהודי במשפט אחד, העולם לא נברא בשביל עם ישראל, אלא עם ישראל נברא בשביל העולם. להתרשמותי לתובנה זו מודעים לא מעט מאוהבינו ושונאינו הגדולים ביותר, אלא שזה לא באמת תלוי בהם, אלא בנו. עם ישראל זוכה בתקופה המודרנית לקבל את שרביט ההנהגה בשלטון עצמאי במדינת ישראל. אך תודעת ההנהגה שלנו כממשיכי דרכו של אברהם חשובה לדעתי לא פחות. איננו כאן למען עצמנו בלבד, אלא למען כלל תושבי הארץ הזו ולמען האנושות כולה. ואם פתחנו בהבדל שבין נוח לאברהם, גם אסיים בכך שעם קבלת האחריות לא ניתן עוד להסתפק בלהיות דתיים שרק דואגים לצרכים שלהם בלבד. אלא עלינו להגדיל ראש, לברוא עולם, ליצור ולקדם אותו, למעננו ולמען האנושות כולה. כי לשם כך נוצרנו.